שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ובשידור חי, והאורח שלנו, האלוף יעקב עמידרור, אנחנו עסוק בעניינים אסטרטגיים. שלום לך, האלוף עמידרור. שלום וברכה. יופי, שומעים אותך ואתה אותנו, לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי, זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח. לפני שאנחנו נשוחח עם האלוף עמידרור, אני רוצה עניין לעלות בפניכם. אנחנו כולנו ערים לחומרה של עליית האנטישמיות בכל העולם כולו. כלומר, במערב, במזרח, אנחנו עם בתוך גל אנטישמיות שלא ידענו כמותו מאז מלחמת העולם השנייה. אנחנו החלטנו לעזור ליהודי העולם ולעזור לגויים אוהבי ישראל, ואנחנו החילונו לדבב את התוכניות שלנו. המטרה לתת לאנשים כלים חשיבתיים, לקרוא אותנו מבפנים, להבין ולדעת אותנו, מבצע שעולה המון כסף. על כן אנחנו פונים לגיוס המונים ומבקשים את תרומתכם, שבמלואה תועבר לטובת המפעל הזה ב-100%. אנחנו קוראים לכם לתרום לנו. חזית היהודית להסברה בינלאומית. זהו זה. תודה רבה לכם. ואנחנו עכשיו איתך, יעקב עמידרור. זהו. שלום, צהריים טובים. כן. שלום, שלום וצהריים טובים. אני רוצה את מסענו שיהיה די ארוך, יחסית. אני רוצה להתחיל עם משהו נקודתי ולא רחב, והוא מה אנחנו עתידים לעשות ולחפש בחאן יונס. אנחנו החלטנו, מדינת ישראל החליטה לחסל את החמאס ככוח צבאי. חלק מהתשתית הצבאית של החמאס ערוכה בח'אן יונס. על פי שמועות, אני לא יודע מה המודיעין אומר, אבל על פי השמועות, חלק מהנהגתו ברחה לח'אן יונס. צריך לזכור שזה מקום מולדתה של חלק מההנהגה. ולכן כנראה לא יהיה מנוס מלהגיע גם לשם, כדי לפרק את היכולות הצבאיות של הארגון. אני לא יודע להגיד אם זה בדיוק ח'אן יונס, בסביבות ח'אן יונס, אבל באזור הזה של דרום הרצועה, ולכן כנראה לא יהיה מנוס מלהגיע לשם, ובינתיים מגיע לשם רק חיל האוויר, ויכול להיות שיצטרכו להגיע גם עם כוח יבשתי. אנחנו יכולים באמת להגיע לכל הדרום כולו, לא רק לח'אן יונס? אנחנו צריכים להגיע לא בגלל שזה דרום או צפון, אנחנו צריכים להגיע איפה שעל פי המידע יש תשתית של החמאס, ואנחנו יכולים להגיע לכל המקומות שבהם יש תשתית של החמאס, קרקעית ומתחת לקרקע. הרבו ומרבים לדבר אצלנו על העיר התת-קרקעית שהם בנו ברחבי הרצועה כולה. ניתן להרוס את המנהרות הללו, שהרי אם, מה זה נקרא להרוס? לפוצץ, אתה מפוצץ למטה, אתה גם מפוצץ את הקרקע למעלה. ניתן, אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן. ואנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו, אני לא יודע אם אנחנו מפוצצים כל מטר מרובע, אבל אנחנו הורסים חלק ניכר מהתשתית התת-קרקעית, במובן הזה שאין לה חיבורים פנימיים. אז אם באיזשהו מקום נשאר 2 קילומטר שלא נגענו בהם, אבל הם לא מחוברים לשום דבר, אז לא, אין באיזה נזק. אבל באופן עקרוני אנחנו צריכים להגיע למצב שבו היכולת של העיר התת-קרקעית להתחבר ממקומות שונים למקומות שונים, מתחת לקרקע, היכולת הזאת לא קיימת. כמה אורך נשימה יש לנו לדעתך? תראה, זה גם עניין אובייקטיבי, כמה זמן העולם ייתן לנו, וזה גם עניין סובייקטיבי, כמה זמן אנחנו מוכנים לפעול בניגוד לדעת העולם. ואני חושב שבמקרה הזה גם יש לנו אורך זמן ארוך מאוד, שהעולם נותן לנו, כי העולם, הנשיא ביידן וראשי מדינות אחרות, מבינים שאת הארגון הזה צריך להשמיד, כי כמות שהוא הוא איום על האנושות, ארגון ברברי שצריך לא להתקיים, כמו שהאמריקאים עשו לאל-קאידה, וכמו שמתאמצים לעשות לדאש. חמאס צריך להצטרף לרשימה כשלישי במקום מכובד, וצריך להיות מושמד. ואם צריך בשביל זה זמן, אז צריך זמן. ואם באיזושהי נקודה העולם יגיד לנו הרף, די, נמאס לנו, תפסיקו את המלחמה, אז אני צריך להגיד לעולם, שמענו אותך, אין לנו ברירה,
זה אתם רצתם אלפי קילומטרים מהבית בשביל לפעול נגד אל-קאידה, אנחנו הלכנו 15 קילומטר מהבית בשביל לחסל את חמאס, ואנחנו נחסל אותו עד תום. שאלה מוכרה יותר של שיחתנו, אני רוצה לעסוק איתך בעתיד, כלומר יפה, יפה, הלוואי שזה כבר היה קורה, נחסל אותם, ואת השאלה ומה הלאה, נעסוק בזה בהמשך השיחה, אבל לפני כן, שאלה שקצת קשה לי איתה, אבל היא מעסיקה את מחשבותיי, מן הסתם גם אנשים אחרים, אני צודק בתחושה שלי, שהכמות שלי להגיד את המילים של קצינים שנהרגים, היא גבוהה מאשר בעבר? התשובה היא לא צהל, הוא צבא המילה של... נרגים, רגע, המילה נהרגים, בוא נמחוק אותה, נופלים. אתה צודק, אבל אני חושב שאני לא יודע לעשות מספרים מדויקים, אבל צהל הוא צבא שמפקדיו מובילים את הכוחות, אחריי היא לא רק סיסמה, היא עובדה פיזית בשטח, ואם רגע נוריד את השבעה באוקטובר, ששם כל מי שהגיע רץ לתוך האש, ושם זה פשוט, מי שהגיע ללא מודיעין רץ לתוך האש, ושם נהרגו קצינים בכירים יחסית, אני חושב שבלחימה עצמה, זה יהיה דומה למלחמות העבר, או יש מסורת מפוארת של צה"ל, שבה מפקדים מלפנים, ולכן יש הרבה קצינים שנפגעים. אלוף עמידרור, לסיום הפרק הזה, אנא ממך, סיכום המלחמה נכון לרגע זה. תראה, אני, קודם כל אני חושב שחשוב להגיד שצה"ל, בניגוד למה שרבים וטובים אמרו עליו, היה כנראה מוכן וברמת כשירות הרבה יותר גבוהה ממה שהיה נדמה לאנשים. הייתה תאונה גדולה מאוד בצבא בשבעה באוקטובר, צריך לתחקר אותה, לראות מה היה, אבל מרגע שהצבא התעשת והחזיר לעצמו את השטח במהלך השבעה באוקטובר, במשך כמעט 12-16 שעות, לאחר מכן, מרגע שכוחות היבשה נכנסו לתוך עזה, צה"ל מתפקד ברמה גבוהה מאוד. אני יכול להגיד בשיחות עם מפקדים בשטח, שהתייצבות המילואים, היחידות שהתייצבו בהן הכי מעט אנשי מילואים זה 120%, והיחידות שהתייצבו בהן הכי הרבה אנשי מילואים זה 200%, כפול מאנשי המילואים שהיו צריכים להגיע. כמעט ולא היו בעיות בציוד הקריטי, אלא במקומות שבהם אנשי המילואים הגיעו ב-200%, אז אין ציוד לכפול ממספר אנשים שמתוכנן, אבל לפי מה שאמרו לי האנשים בשטח, מלבד סוג מסוים של מס שכל יחידה נותנת מתוך הימח שלה לאימונים, הכשירות של היחידות שבאו מהימחים היו בכשירות גבוהה מאוד, וצהל היה בכשירות, כמובן ששלושת השבועות שבהם צהל חיכה בחוץ, אפשרו לו גם לעדכן את התוכניות, וגם להתאמן, ולכן הוא נכנס בכשירות יותר גבוהה מאשר באופן טבעי, זה נכון בעיקר לגבי אנשי המילואים, אבל זה נכון גם לגבי הסדירים, ולכן צהל היה בתחילת המלחמה היבשתית בכשירות מאוד מאוד גבוהה, והמלחמה כפי שהיא מתנהלת בפנים, מתנהלת באיטיות מבורכת, משום שיש לנו שני יתרונות גדולים שצריך להביא אותם לידי ביטוי. והם נובעים מכך שהשקענו הרבה מאוד כסף בטכנולוגיה, בדיעבד מסתבר, השקעה מאוד נכונה ומאוד טובה שנותנת את פירותיה בשדה הקרב. כל כוח שנכנס לתוך הרצועה מלווה ליווי מסיבי של מודיעין מהאוויר, אבל לא רק מהאוויר. יצא לי לבקר באחת מהיחידות הלוחמות, נכנסתי למודיעין ויצאתי עמום. לדעתי, לי בפיקוד הצפון, כשהייתי קצין המודיעין של פיקוד הצפון, היה 10% מכמות האנשים שיושבים מול מסכים, ונותנים גיבוי לכוח הלוחם. ולכן ההשקעה בטכנולוגיה מודיעינית לסוגיה השונים, אבל בעיקר בליווי צמוד מהאוויר של הכוחות הלוחמים, נותנים לנו יתרון גדול מאוד בשדה הקרב. קשה להפתיע את הכוחות הלוחמים, לא בלתי אפשרי. תמיד מישהו יכול לצאת מאיזה פיר, או מאיזה יציאה מאיזה בית, ארוס או עומד, ולראות. ויכול לראות גם טיל נון טט, אבל בסך הכל, קשה להפתיע, בוודאי עם כוח גדול. והדבר השני, יש לנו אש רבה ומדויקת,
והיכולת שנבנתה בשנים האחרונות, תחת מה שאנשים אהבו לכנות בזלזול טכנולוגיה, יצר קשר מאוד טוב בין האש לבין הכוחות הלוחמים, ולכן כשמפקד נתקל בבעיה, קל לו מאוד לעצור, להביא הרבה אש, לא סתם אש, אלא אש מדויקת, שתעזור לו להתגבר על הבעיה. זה מעיד את ההתקדמות, היא לא מהירה, היא לא בהסתערות, היא יותר בהליכה איטית וניצול הכוח הזה בכל פעם שנתקלים בהתנגדות, אבל היא שומרת על יותר על חיי אדם, יותר טוב על חיי אדם, ומאפשרת עוד דבר, זה לאזרחים לברוח כי יש זמן. זה לא מסתערים עליהם והכל נסגר. ושני הדברים האלה חשובים לנו. חשוב לנו מאוד שהאזרחים לא יהיו שם, וחשוב מאוד לחמאס שהם יהיו שם דרך אגב. ועוד יותר חשוב לנו זה להגן על חיי החיילים שלנו. הצירוף הזה של מודיעין בזמן אמיתי, והיכולת להביא אש מהירה ומדויקת אל מקום האירוע, שני הדברים האלה מאפשרים לנו לשמור יותר על חיי חיילים. אני לא מדבר כבר על כל מערכות ההגנה שעוטפות את החיילים, מעיל רוח והמיגון של הכלים עצמם וכיוצא בזה, אלה דברים שנותנים לנו יתרון גדול מאוד בשדה הקרב. ולכן, אם ב-7 באוקטובר היו איזה היסוסים לגבי חשיבותה של הטכנולוגיה, אני חושב שהם נמוגו בשדה הקרב. בשדה הקרב הטכנולוגיה מוכיתה את עצמה, בסוף האדם מנצח, אבל טכנולוגיה מקילה על המפקדים מאוד מאוד, ונותנת לנו עוד אפשרות, כמו שאמרתי, להשיג את ההישגים עם הרבה פחות עבדות ממה שהיה צפוי בשטח בנוי, עם הרבה מנהרות, ואני לא מדבר על הטכנולוגיה בנושא המנהרות, שזה משהו מאוד ספציפי, שגם הוא פותח במשך השנים, גם הוא עולה לא מעט כסף. דרך אגב, הוציאו את דיבתה רעה של, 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 של הגדר ושל המכשול, וצריך להבין שרוב הכסף על המכשול לא הלך לגדר, הוא הלך לקיר התת-קרקעי שתפקידו היה למנוע כניסתן של מנהרות, ושום כוח של החמאס לא נכנס במנהרה, ולא בכדי. בעיה מספיק גדולה נוצרה מאלה שנכנסו על פני הקרקע, אסור לזלזל בזה, אבל שום כוח לא נכנס במנהרות, משום שהקיר התת-קרקעי שהלך הון תואפות, ביצע את משימתו, לצערי הרב, נתן לנו תחושה כנראה של שעננות. אני אומר, כמו חקרתי, אז אני אומר, על פני הקרקע, והשעננות הזאת לא הייתה מוצדקת. יעקב, בוא ניקח את השננות, אתה גם אומר שחקר, אתה אמרת שחקרת או לא חקרת? אני לא שלא שמעתי. חקרתי. לא חקרת. חקרת. טוב. לא אבל חקרתי. אנחנו לא יכולים להתעלם מדבר אחד, מתינו מונחים לפנינו. המערכת כולה, האלקטרונית, אם כן הטכנולוגית, כשלה. ואתה מספר, אתה מספר על תוך הקרב, אבל המערכת הזו של הגדר והחומה, כל המערך הזה כולו, שלום טוטלי, טכנולוגי. אני מציע להיזהר מהדליטנטים, שלפני שהם חקרו, הם כבר יודעים מה התוצאה של החקירה. מאחר בנושא הזה לא נחקר, ולא ברור בדיוק מה היה שם, איך הופתענו, איך היינו ערוכים, למה היינו ערוכים כך ולא אחרת, אני מציע את כל השאלות האלה שהן חשובות ללא ספק, להשאיר לאחר המלחמה, ולומר, המערכת כשלה, עובדה, אין פה מה לשחק במילים. עכשיו צריך ללכת ולתחקר מה קשל, למה קשל, כיצד קשל. את כל הדברים האלה צריך לעשות באומץ. אני דרך אגב לא מחפש אנשים, זה ממש לא מעניין אותי. אותי מעניין למה המערכת קשלה, לא מה למה פלוני אלמוני קיבל החלטה נכונה או לא נכונה. אחרי זה שמפקדיו יטפלו בו. האנשים פחות מעניינים אותי. מעניין אותי למה המערכת קשלה. ואת זה במקום בצורה דלטנטית, בלי לחקור, להכריז הכרזות, אני מציע להשאיר לאחר המלחמה, ואחרי שזה ייחקר טוב, אז להסיק את המסקנות. אתה מודע לחרושת השמועות שמתרוצצת, ורסיות שונות על סיבות והסברים, חלקם נראים דמיוניים לגבי הכישלון בגדר עצמה, אתה מודע להתרחשות שמתרחשת כרגע בחברה הישראלית. אני מודע להתרחשות, ואני מודע לעולם הדליטנטי שבו אנחנו חיים בגלל הרשתות החברתיות. עולם שאין רדוד ממנו. חלק מהשמועות אולי נכונות, רובן כנראה לא נכונות, אבל אני לא יודע להגיד אפילו את המשפט הטריוויאלי הזה. בשביל זה צריך לחקור, לקחת את כל העובדות, ללמוד בסדר. אותו, ולנסות להבין, ולנסות להבין מה היה. לכן אני מסרב להצטרף למסע
הנוראי הזה, שהוא הוא, הוא, הוא גם רדוד וגם פוגע, וגם לא מאפשר באמת לחשוב בצורה הגיונית, ולהשאיר את כל זה לשש אחרי המלחמה. תודה לאלוף יעקב עמידרור, עשינו מסע, לצערי הרב, התקצר באי אלו דקות, רצינו אותו ארוך יותר, אבל אני אשמח מאוד, האלוף יעקב עמידרור, שתחזור ונקיים דיון בסיבוב נוסף. זהו זה. אז תודה ליעקב עמידרור, ואנחנו נעבור לפרסומת, בבקשה. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.